הכי טובה, הכי טובה, משפחה, ומימנו ילדים. גלידה טובה. העיר גדלה, התפתחה והגיעו לה שני המשוגעים הראשונים. קראו להם זלמן וקלמן. עכשיו, באותה עת בדיוק הגיעה משפחה מגרמניה, יהודית, ופתחה את בית החרושת הראשון בארץ לבדים. קראו לו משי זקס, זאת החנות הראשונה שלהם. עכשיו, אליהו הכהן, מורי ורבי, טוען בספרו על תולדות תל אביב, שמשוגעים לעולם לא נולדו בתל אביב, תמיד היגרו אליהם מירושלים. בכל אופן, וזה השיר שנולד שם, תשאירו אותו מזה עוד. זלמן יש לה מכנסיים, ארוכים על הברכיים. אם יפנו המכנסיים, אז יראו לו את זלמן יש לו מכנסיים, ארוכים על הברכיים. הופה, הופה, בזהירות, אה? עוד מסוכן לזאת. נשאיר שני בתים של בחולות. בחולות הייתה גבעה שבה עומד בדיוק היום המתחם של עיריית תל אביב. ממש שם. בואו, קדימה. צליל. היה זה מחצות הלב. הזוג יצא לו לטייל בחולות, ואז הוא שם